הקליפ ליצירת דילוגי אותיות, מלחין, מחבר, מבצע, במאי ועורך נועם פלד. צלמים, טולי אונגר, טל עזר, תום פניג, חנן פלד ונועם פלד. אתם מוזמנים. חיים תודה, כוורת טלסקופית אולי בכלל. איזה יופי, סוף סוף תגמולי מילואים נורמליים. הייתי לא מזמן בים, והיה מזג אוויר נפלא, והים היה פשוט מדהים. וחשבתי לעצמי, אם הערבים רוצים אותנו בים, אני בעד. אבל אני לא שוכח שיש לאמירה הזאת שני צדדים. יש צד אחד עם הגב לים, ויש צד אחד עם הגב לירדן. ויש הרבה מאוד סבל והרבה מאוד פחד והרבה מאוד כאב בכל אחד מהצדדים. ובניגוד למה שפיטר טוש כתב ומוקי תרגם, שכולם מדברים על שלום ואף אחד לא מדבר על צדק, אני חושב שהבעיה הגדולה שלנו היא שכולם מתעקשים לדבר דווקא על צדק, ועבור המון אנשים המילה צדק יש לה משמעות אחת: נקמה. אז לא צריך לשכוח ולא צריך לסלוח, צריך פשוט להתבגר ולהתפייס. ובפעם הבאה שאנשים מנסים להגיד לכם שזאת מלחמה על הבית, אז תגידו להם שהבית שלנו זה כאן, והבית שבו הצבא שלנו נמצא כבר 36 שנים, זה הבית של השכן. אז רציתי קודם כל להודות לאנשים הנפלאים מאקו"ם זאת לא פוליטיקה, זה אידיאולוגיה, זה השקפת עולם. רציתי קודם כל להודות לאנשים הנפלאים מאקו"ם שנתנו הזדמנות כזאת לאלמוני כמוני לחשף ככה, והמון תודה. ולכל החברים הנפלאים שהתנדבו לעזור, ליעלי זינגר הנפלאה והמוכשרת שלא ניצל בקרדיטים על הקליפ, אבל עשתה המון והשתתפה איתי בקליפ. אם היו מראים אותו זה היה מאוד נחמד. אין איפה לשדר אותו בארץ, לפחות בטקס, אתם יודעים. אוקיי. אז אני מוכן לחכות עד שזה יסיים. אפשר לשים ווליום, זה בסדר. אז לסיגל שפירא, ארנון קליין, מליסה ורגר, מאיה גבעתי, רונה ילון, איתי קוטלר, תמי ליידרפרב, בקי קרמונה, ריקי אברהם, עינת שלגמן, דידי דותם, הצלמים הנפלאים שלי, טל עזר וטולי אונגר שלא הגיע, ותום פניג, ואחי התאום חנן פלד, ולאמא שלי לולה, אמא נפלאה, ובצלם ואינדי מדיה שתרמו לי קצת חומרים, וטבע הדברים ופלאש 90 ועמיתי פריאנטי שיושב שם למעלה ועשה את העיבוד לשיר, ולמורן עמית שעזרה בתחילת העשייה ולא הספיקה לראות את התוצאה בגלל שמישהו טרח ללמד כמה ילדים שצדק עושים באמצעות נקמה. השם לא יקום דמה ואף אחד לא צריך לנקום את דמה, פשוט להתבגר ולהתפייס. תודה לנועם פלד ובהצלחה. ואגב, השיר שלו, דילוגי אותיות, הוא שיר קסם, באמת. הרדיו לא ניגן אותו מספיק והוא לא שיר פוליטי, שיר יפה.